מוכרים את הנשמה של נתניה בשביל כסף. את הנכס הכי יפה שיש לנו, הם מכרו בלי רגש, בלי נשמה, ופשוט זה כואב הלב מה שקורה פה כל השבועיים. שבועיים לפני הדיון בבית המשפט העליון התחילו במלאכת ההרס. מהבוקר עד הלילה, במהירות שיא, תראו מה שקורה פה. תראו מה שקורה פה. ההגנה היחידה של נתניה, פשוט הרסו אותה. במקרה של צונאמי, מומחים אומרים שהצוק הוא ההגנה של נתניה. לאף אחד לא אכפת. שלא לדבר על זה שהולכים להקים פה מבנה של 45 קומות. 45 קומות, אתם שומעים מה זה? זה פי שלוש ממלון בלובי, שגם חלקו נבנה ללא רישיון. ועכשיו הולכים להקים 45 קומות, המבנה הכי גבוה בכל האזור שלנו. איפה? על חוף הים, פחות מ-100 מטר מרחק, ועל החוף יהיה מבנה של 9 קומות חניון, של 674 מכוניות, שייכנסו לתוך גד מכנס, שגם ככה הוא פקוק. במקרה של אסון בכיכר עצמאות, אמבולנס יכול רק עם כנפיים לבוא ולהציל אנשים. ולאף אחד לא אכפת. שבועיים כאן ההרס, לפני הדיון של בית המשפט, אחרי ההצלחה שלנו בבית המשפט, ואף אחד מפרנסי העיר לא בא לראות מה קורה פה. לאף אחד לא אכפת שהם אומרים, אנחנו אוהבים את נתניה, אנחנו שומרים על החוף, אנחנו שומרים על הצוקים, אנחנו לטובת התושבים. איפה הם? הכל זה סלוגנים, הכל זה דוברות, ללא כיסוי. חיה, מה קרה בבית המשפט? בבית המשפט קיבלו את הערעור שלנו. בית המשפט מצא שיש לדון בכובד ראש בכל הנקודות שאנחנו העלינו, והחזיר את הדיון לעליון. אבל עיריית נתניה שבועיים לפני הדיון הוציאה היתר בנייה. שבועיים לפני, בשלישי ליוני, הם הוציאו היתר בנייה. בית המשפט העליון קיבל את הערעור שלנו, אבל לעיריית נתניה זה לא משנה. הם מצפצפים על החוק, כי ראש העיר שלנו, כשמבקר המדינה אמר שיש לה את הלשכה הכי מפוארת, אז היא אמרה שהוא קטנוני. אז אם בית המשפט העליון מוצא שיש טעם לדון בדבר הזה ולא לקבוע עובדות בשטח, היא קובעת עובדות בשטח, היא מעל מבקר המדינה, היא מעל בית המשפט העליון, היא השליטה פה, ואף אחד לא יגיד לה מה לעשות. השאלה איזה ציבור בדיוק זה לטובתו, ובואו לא נשכח שמה שעושים כאן זה ניסוי גיאולוגי שלא עשו כמוהו אפילו באף מקום בעולם. באף מקום בעולם לא חפרו בצוק בצורה כזאת, ואנחנו לא יודעים מה תהיינה ההשלכות של החפירה הזאת. אנחנו בעצם לוקחים את החוף הכי יפה שיש בנתניה, אחד מהחופים הכי יפים בארץ, ואומרים בוא נעשה ניסוי בשביל נדלן. אנחנו לא צריכים חוף, העיקר שיהיה פה בניין. למי אכפת מהתושבים? ואתם יודעים, אומרים שיש מצוקת דיור, אבל מי יגור בבניין הזה? לא זוגות צעירים שצריכים דיור בר השגה, מי שיגור בבניין הזה זה תושבי חוץ, שרוב הזמן הפרויקט הזה בכלל יהיה ריק. אסור לתת לשער הים לקום, ואנחנו גם לא ניתן לשער הים לקום. אנחנו נלמד אותה למי הים שייך. והים הוא של כולם. הים של כולם. מרים, מרים, הים הוא של כולם. מרים, מרים, הים הוא של כולם. לעצור את האסון של מפלצת הבטון. לעצור את האסון של מפלצת הבטון. אנחנו התחלנו במאבק הזה בגלל סיפור סביבתי, כי נראה לנו לא הגיוני ש-45 קומות הולכות להיבנות על חול הים, ותוך כדי הפעילות התחלנו את המאבק הזה בגלל סיפור סביבתי. נראה לנו לא הגיוני שהולכים להרוס צוק ולבנות 45 קומות על חול הים. ותוך כדי הפעילות של שנתיים וחצי הוצאנו מסמכים מעיריית נתניה וגילינו שבכלל הכל בחטא. השטח הזה הוא שטח ציבורי. ציבורי. כאן הייתה הבריכה של תושבי נתניה.
השטח הזה נמכר לאנשים פרטיים ולאורך שנים. ניתן במתנה, לא נמכר, ללא תמורה. ויש לנו את נסח הטאבו, שהשטח הזה על שמו של יזם פרטי, ללא תמורה. צריך עדית. כאן הייתה הבריכה העירונית הציבורית של ילדי נתניה, חברים. ובמקום זה, יבנו 45 קומות. למי? 45 קומות, ככל הנראה לתושבי חוץ. שבדרך כלל לא נמצאים פה, אז זה גם יהפוך להיות פיל לבן. גם עבריינים יגורו פה. אולי גם עבריינים, זה בהחלט ייתכן, אולי יהיה פה גם קזינו. אבל מרים פיירברג אומרת שזה לטובת הציבור. אז אנחנו הציבור ואנחנו פה להגיד לה, לא גבירתי, את לרעת הציבור, את ראש עיר רעה מאוד, רעה מאוד. ויום הבוחר יגיע, תשמעי טוב טוב, כשהתחלנו את ההפגנה אתם לא ספרתם אותנו. בינתיים אנחנו הגענו לבית המשפט העליון, בית המשפט העליון קיבל את עמדתנו. אתם ממשיכים להרוס ומתעלמים מבית המשפט העליון. יום הדין שלך יבוא גבירתי, ואת לא תהיי יותר ראש עיר. את לא תהיי כאן ראש העיר. את הורסת את העיר בשיטתיות, ואנחנו מודיעים לך, אנחנו הציבור, את לא לטובתנו, את לרעתנו. את לא תהיי כאן ראש עיר. את הורסת לנו את החיים, יום יום, שעה שעה. את דואגת רק למקורבים שלך, לקבלנים שלך, ליזמים שלך, ולא לציבור, לא לילדים, לא לגני הילדים. את דואגת רק לאנשים המקורבים לך. את יורדת מהכיסא. אנחנו נדאג שאת תרדי מהכיסא. שמי חנה קופרמן מהפורום הישראלי לשמירה על החופים. פניתי ל... הרמתי טלפון ללשכת דובר עיריית נתניה ושאלתי מדוע הם ממשיכים פה בעבודות בזמן שבית המשפט העליון קבע שאין קיצורי דרך וחייבים לשמוע את הטיעונים וההתנגדויות של התושבים. ולא כיבדו את בית המשפט העליון. לפני שממשיכים, לפני שמבצעים כזה פרויקט אל הפועל. התשובה שקיבלתי, תפני למחלקה המשפטית. ומה שאמרתי להם, זאת לא בעיה משפטית. זאת בעיה מוסרית. כי אם בית המשפט העליון קבע שמדובר בתיק עקרוני, שחייבים לשמוע את ההתנגדויות של התושבים. והתושבים טוענים שלא שמעו אותם, היות ולא הוצג שלט והפרויקט הזה לא פורסם כראוי, והכל נעשה בדרכים... גם היום אין שלטים. אף אחד לא יודע כשהוא עובר ברחוב. מה בונים פה? אז כשבית המשפט העליון קובע קביעה כזאת, איך יכול להיות שבמדינת ישראל יזמים יכולים לעלות פה על צוק, תסתכלו, תראו מה שהם הספיקו לעשות, להרוס את הצוק, כדי שכשיגיע היום, יום הדין, לבית המשפט המחוזי, אז פשוט לא יהיה צוק, המצב יהיה בלתי הפיך, ולא יהיה יותר על מה להגן. כי מה הטענה המרכזית של התושבים? אחת הטענות המרכזיות. שההרס של הצוק הזה עלולה לסכן את כל הבתים האלה שבאזור. חייבים לעשות תסקיר סביבתי, חייבים לבדוק את הנושא הזה לעומק, והדבר הזה לא קרה. פועלים פה בשיטות המאפיה, זה מה שקורה. מאפיה במדינת ישראל לאור יום. זה מה שקורה ברוח, עם רוח גבית ובחסות עיריית נתניה. והדבר הזה אסור לו להימשך, חייבים לעצור את זה. ועיריית נתניה לא כיבדה את בית המשפט העליון. כן, התחילה עוד לפני. לפני התחילה. לפני הטיעון בעליון התחילו. הכל כאן זה תרבות ומסכת של שקרים שנמשכים בשנתיים וחצי האחרונות. פעם האחרונה אמרו לנו שזה נועד כדי לחזק את מצוק הכורכר. איזה כורכר? מוכרים את הכורכר שלנו. פעם אחרת אומרים שזה נעשה למען הציבור ושזה עבודות תשתית. תשתית למה? זה תשתית למפלצת של בטון, והגיע הזמן שגברת פיירברג תדע שאנחנו לא טיפשים, ואנחנו לא מטומטמים, ואנחנו נבוא איתה חשבון. מרים, הגיע הזמן שאת תלמדי למי הים הזה שייך.
הים מרים הוא שלי, הוא שלכם, הוא של כולנו, הוא לא שייך לאף אחד, הוא שייך לכולם. תלמדי את זה, או שתלמדי לוותר על המקום שלך, אנחנו לא נוותר על הים שלנו. הים מרים הוא של כולם, של כולם. הים, הים, הים הוא של כולם. מרים, מרים, הים הוא של כולם. מרים, מרים, הים הוא של כולם. מרים, מרים, הים הוא של כולם. אני מקווה, מרים, שאת שומעת את זה, ושתביני שהמצב שהיה לפני שנתיים וחצי, זה לא המצב שקיים היום. כל שבוע אנחנו נהיה פה, אם צריך, כל שבוע אנחנו נעלה את הנושא הזה מחדש לסדר היום. אנחנו לא ניתן לך לנוח עד שהפרויקט הזה ירד ויבוטל באופן סופי. ולא שכל 10 שנים תנסו להקים אותו מחדש כמו שאתם עושים. התושבים בנתניה לא רוצים את הדבר הזה. לא בחוף הים שלנו, תעשי את זה בחצר האחורית שלך. לא אצלנו, מרים. מרים. מרים, הים הוא של כולם. מרים, מרים, הים הוא של כולם. נעצור את האסון שמפלצת הבטון.